ובכן, אנחנו מתחילים עבודה חדשה, ואני הולך לפייל בניו. גם אתם רואים ששילוב המקשים קונטרול ו-N מניב פעולה דומה. ועד נשאל את השאלה. אוקיי, קודם כל אפשר להניק לו את השם בהתחלה. נניח נקרא לזה עבודת צילום. איזה סוג נייר אתה רוצה? תסתכלו, איזה סוג דף? יש פה את ה-default Photoshop size, וזה כאן הברירת מחדל של המערכת, ואנחנו יכולים כמובן לשנות אותה. ויש פה ככה, US paper, ניירות US, וכאן יש את כל הסגנונות, letter, legal, דברים שכאלה. כל אחד שאנחנו נעמוד עליו נוכל לקבל כאן את המידות. letter זה ככה, ולטר יודע שזה באינצ'ים. לעומת זאת, אם נלך ל-international, אז יש לנו את A4, שזה במילימטרים, 210-297, על רזולוציה של 300, אבל יש לנו כאן את כל האחרים. A6 ו-A5 ו-A3 וכדומה וכדומה. אותו כנ"ל אם נלך כאן על התמונות. אז יש כאן תמונת לנדסקייפ בכל מיני גדלים ויש תמונת פורטרייט. וגם כאן באיזה גודל ואיזה רזולוציה, אז זה נהדר שהכל כאן ככה מקובץ על פי קבוצות, ואם אנחנו הולכים לכיוון של דפים, של ווב, אז רואים כאן את ה... בפיקסלים. אותו כנ"ל למטה עוד אפשרויות. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, אני כרגע הולך לאינטרנט, ואנחנו בגוגל, ואני הולך לתמונות, ואני כותב שם של שמעון פרס. בבקשה. שמעון פרס ואנטר. ואני רוצה תמונה גדולה של שמעון פרס, ובואו ניקח את התמונה הזאת. לא, יש כאן שם אחר, זו תמונה קלאסית. למטה כתובה לנו רזולוציה, רואים? אני לוחץ על התמונה, אומר לה כאן תמונה בגודל מלא, התמונה כולה כרגע מקבלים אותה בגודל המלא, ימין בעכבר והעתק, ואז כשאני חוזר אליי לפוטושופ, שימו לב, כשאני אגיד לו קובץ חדש, מקודם זה לא היה זמין, אבל עכשיו הקליפבורד נכנס לפעולה, ובדיוק ההגדרות שמקודם ראינו, הגדלים וכדומה, זה הגדלים. אז אם אני אפתח כרגע תמונה חדשה, ונגיד לו הדבקה, edit paste, בדיוק הוא משלים את עצמו לגודל שהוכן על ידי הקובץ החדש. אז כשאנחנו פותחים קובץ חדש, ולפני זה העתקנו תמונה לזיכרון, אז מקבלים פה את האפשרות הזאת. במקרה הזה, הייתי מציע לחשוב, להסתכל ב-F7, F7 זה רשימת השכבות, רואים שזה שתי שכבות, ואז אני רוצה למזג ביניהם, אז אני יכול נניח קונטרול E, ואז הוא לוקח את השכבה הזאת, ממזג עם השכבה שלמטה, או בתפריטים, בתפריט שכבות, layers, הייתם שם מוצאים אפשרות נוספות. אז זהו, זה לגבי קובץ חדש, מזכיר לכם כאן פייל ניו, עם כל אותם אפשרויות שראינו, הייתי אומר מגוון למדי.